دلوقتي عصولين كايت نغزير ادي لهباجي يوفش المعلاح بوني ريت زي تالي جنة بجول يشنو 1-0 וזהו אבג'י שכובש את השער הזה. יופי של שער, פשוט יופי של שער. לא ממהרים לבעוט לשער, רואים שההתקפה נתקעה, חוזרים חזרה להנעת כדור, כדור ענק של בדיר פנימה לאנטבה שיוצאים מצוין. פשוט שער פנטסטי, ואבג'י נכנס למשחק בדיוק כמו שצריך, בדיוק כמו שמצפים ממנו. הוא בא לקבל את הכדור, הוא מצטרף בזמן והצטרפות בזמן, ויהיה גם לשערים כמו שראינו עכשיו. דקה 14, הנה דגו מכין, ואבג'י עם הצד החיצוני של רגל ימין, ודגו מחפש פרצה, הולך לפינה החוקה, הפוך ממך, וכמעט מכניס את הכדור הזה, ומי הפקיע? אבג'י! לא, זה ליאור אסולין, פשוט נהדר, פשוט נהדר, הנה ככה עושים מריבאונד, שער מצוין, אחרי כדור נהדר של דגו, תראו את דגו, הוא מדביק את הכדור הזה, לחיבורי השער, הצירה של השוער אל המשקוף, ועכשיו בא אסולין מצד שמאל, יורה את הכדור לפינה הרחוקה, וכאן לבנדוביץ' אין שום מענה. פעילתה פנטסטית של דגו שעשה בדיוק ההפך ממה שביקשתי ורציתי, אבל מסתבר שגם זה מספיק טוב. התמקמות של אסולין תכף אחרי הריבאונד, וכמו שאמרתי קודם, שחקן שעובד ומשקיע כל כך הרבה, בסופו של דבר הגול שלו מגיע, ודגו עם בישול שני. אני אמר לשחרר את הכדור שלו. פאביו עם סיבוב יפה, עכשיו הוא גם יורד לדשא. כדור יפה, ואיזה יופי של גול, איזה יופי של שער, ונראה לי שפאביו הוא האיש שחוגג את השער הראשון שלו. אני לא בטוח אם זה פאביו, אולי גבריאל, אנחנו תכף נראה את זה, אבל הרמה היא פשוט פנטסטית. דגו עם עוד בישול של שער, יש לו משחק פשוט היום מצוין. זה גבריאל, זה גבריאל. ההגנה הבוסנית והשוער הבוסני, אין טעם להחליף את הדיבור. הפועל תל אביב, לדעתי, בשלב הבא. כן, עם 3-0 בחוץ, צריך לקרות משהו נורא והיום כדי שהיא לא תהיה בשלב הבא. זה כדור עם הכתף, זה מאוד יפה. עם הקרחת כזה, חצי קרחת, חצי כתף. אז תיכף...